השאלה השנייה, שאלה על הלנת שכר. אוקיי, אז יש לנו כמה תהליכים או כמה שלבים שצריכים לעבור כדי לדעת אם מדובר בהלנת שכר, כן או לא. השלב הראשון הוא מהו היום הקובע. היום הקובע, בהתאם לסעיף 1 בהגדרות של חוק הגנת השכר, זה התשיעי לחודש. השלב השני זה מתי או מה קרה פה בנתוני השאלה. בהתאם לנתוני השאלה, המשכורת של ספטמבר שולמה ב-9 לאוקטובר. ה-9 לאוקטובר זה הטווח המותר לשלם את השכר, וזה לא נחשב הלנת שכר. איזה תשובה רלוונטית לנו? ג'.